הפתרון שלנו לסיבים אופטיים ללא ריתוך, ללא הלחמות, ללא שום כלום. פתרון של בלדן, PPC, שאנחנו מייצגים בארץ כבר הרבה מאוד שנים, נמכר בסלקום בכמויות אדירות, נבחן ונבדק ועובד כבר 3 שנים, ב-Fiber to the Home, Fiber to the Desk, ג'יפון, חיבור בין ריכוזים. מה הפתרון? מדובר על סיב בודד, סינגל מוד, הכי גמיש בעולם, G657A2, שאתם רואים, מאוד גמיש, ודקיק, הוא 2 מילימטר עובי, בסדר? זה רק שתבינו. הוא מתאים גם לאינדור, גם לאוטדור, וגם לאנדרגאון, מתחת לאדמה. הוא כמו סטלבן, בעצם טכנאי יחיד דוחף אותו בצד אחד, בגלל הגמישות שלו, בגלל המעטה שלו, שזה סיב יחיד, הוא פשוט יוצא בצד השני. מה הפטנט? הפטנט הוא כזה, הוא מגיע בצד אחד כבר מחובר, קונקטד, ואז ניתן לתקוע אותו פשוט ב-SFP של ריכוז מספר 1 בסוויץ'. בצד השני פשוט דוחפים את זה, הוא מגיע לכל מקום. זה בעצם הפטנט שלו, זה הפטנט של PPC, הדבר הזה, שזה מגיע כבר pre-connect מהיצרן, הדבר הזה. ברגע שמגיעים לצד השני, לא צריך ריתוחים, לא רתחות, שום כלום, 0% ניחות. שולפים את הדבר הזה, שזה שומר על הסיב. מכניסים את היחידה הזו, אם תסתכלו פה, אתם צריכים לראות פה שיש 3 קבקובים כאלה, טיק טיק טיק, 3 הקבקובים האלו, אז אנחנו יודעים שזה, שהלחצן הזה, צריך להיות בדיוק ממול ל3 הקבקובים. ואז פשוט שומעים קליק, שמעו? קליק, וסוגרים. ברגע שסגרנו את זה, בעצם ניתן פשוט לתקוע את הדבר הזה בצד השני של הסוויץ', ואז בעצם חיבור בין ריכוזים. כדי לסגור את הפתרון, יש לנו גם מיני ג'יביקים מיוחדים שעובדים, זה בעצם זוג של מיני ג'יביקים שעובד 1 ג'יגה, 10 ג'יגה, זה לא משנה, שעובד על אורכי גל שונים על סיב אחד, כי יש פה סיב אחד, אין פה דופלקס, יש פה סימפלקס, טרנסמיט ורסיב על סיב בודד. פתרון שלם, פשוט, 0 ניחותים, בלי ריתוחים, בלי כלום, מדהים, מוצר אמריקאי, שווה.